איך אומרים? ויגדלו המלפפונים ויבעטו בגנן. הם מנסים לבעוט בראש הממשלה בנימין נתניהו. כל אלה שגדלו בערוגה של הליכוד. לא כולם גדלו בערוגה של הליכוד. אלקין שם לא כזה בדיוק התחיל שם, אבל אתם יודעים, שר ככה מושך איתו כמה החוצה, יהיו עוד אחד או שניים או שלושה גג. אנחנו יודעים שיש עוד דיבורים, אנחנו יודעים שיש תוכניות כאלה, אבל אלה אותם מלפפונים. אתם יודעים, זה מזכיר כמו להבדיל בכדורגל, עונת המלפפונים. תמיד זורקים שמות, זה ככה, זה פה, זה שם, ואלה מלפפונים שמנסים לבעוט בגנן. עכשיו, זה אותו גנן שמה לעשות, רושם הצלחות כל הזמן, רוב העם הולך איתו, רוב העם מצביע לו, ותזכרו שם אלה שככה מזגזגים ומנסים להריח במפלגה אחרת, אולי זה ככה יותר טוב, תזכרו דבר אחד. הריח הזה זה לא מציאותי כל כך. תזכרו תמיד שעם ישראל הצביע לנתניהו, לא לליכוד. הוא הצביע גם לליכוד, אבל הוא הצביע לליכוד בגלל נתניהו. איך אני יודע? עובדה. הגישו כתבי אישום נגד נתניהו, פגעו בו, עם התעצבן, הביא עוד 3 מנדטים. זו המציאות. אין מציאות אחרת בישראל, זו המציאות. עם ישראל הצביע לנתניהו. אז כאלה שהולכים וזזים ואומרים כמה הם לוקחים מהליכוד, כמה פחות, כמה או יותר, יש לנו גם איזה סקר כזה שנתעסק בו אחר כך. נכון, לא נכון, אבל נביא אותו. זו המציאות. המציאות היא שעם ישראל ברובו הצביע לבנימין נתניהו. וכל החברות יחד לא הצליחו להוריד אותו, וכנראה לא יצליחו גם הפעם הזאת. אבל עוד חזון למועד. בואו נראה מה מצפה לנו כאן הערב בסיפור המרכזי. הערב בסיפור המרכזי, טרור בלב המדינה, שריפות רכבים, השחתה וירי במרכז לוד. התושבים מוחים על אוזלת היד של הרשויות. המאבק בנגיף הקורונה, ישראל נכנסת לסגר שלישי, שוב זיגזג בקבלת ההחלטות. ישראל בוחרת, סקר ערוץ 20 ומאגר מוחות, האם הישראלים ישנו את הצבעתם בבחירות הקרובות וכמה מתכננים להגיע לקלפי? הנתונים המלאים מיד. מות אהוביה סנדק, המחאות ברחבי הארץ נמשכות. השוטרים המעורבים באסון נחקרים במחש. וגם נתוני הטיפול בטרור. בצל הדחת לוחם גולני, האם לוחמי צה"ל משיבים באש לסכנה? מיד הפרטים. הסיפור המרכזי, מתחילים. הסיפור המרכזי, יצאנו לדרך סוף שבוע, ממש לקראת סוף השבוע, ליל ביטון רוזן מצטרף אלינו, ערב טוב. ערב טוב, בועז, מה שלומך? חיוך כזה יש גם במפלגה של סער, לפחות לפי סקרים, ובוא תעשה לנו קצת סדר, קצת בריף, איפה אנחנו לומדים היום. אז ביממה בעצם שחלפה, אני חושב שחשבנו שיהיה הרבה יותר דרמטי. בסופו של דבר, היום ראינו את נפתלי בנט מסייר בבתי חולים. גדעון סער כרגע... אתמול אני חייב לעצור אותך. אתמול הוא הלך לכותל. אתמול הוא היה בכותל. הרגיש ראש ממשלה, הלך לכותל, התפלל לקדוש ברוך הוא. ואני כאן זרקתי ככה באולפן הפתוח שאני... בשבילו מקווה שהוא, לא שזה הכותל, אתה יודע, איפה שלא תתפלל בכותל זה מגיע, ואיפה שלא תתפלל זה מגיע. אבל אמרתי, אולי הוא ככה פזל לכיוון הרחבה שלה, שהוא הקים לרפורמים, אבל זה סתם כן מעניין, פרט שולי. אז באמת, אם נמשיך עם נפתלי בנט, היום אנחנו משוחחים עם בכירים בימינה, שאומרים, אכלנו אותה. אני יכול להגיד לך שכבר בשעות הצהריים הם קיבלו מסרים שייתכן שנפתלי בנט לא יהיה הבן אדם היחיד שיישא הצהרה, הם אולי שיערו שזה יגיע מהכיוון של נתניהו, אבל בסופו של דבר גדעון סער גנב לחלוטין את ההצגה, והוא שיחת היום וגם שיחת אתמול, והם מרגישים שפשוט כרגע תקווה חדשה של גדעון סער, זה האיום המרכזי כרגע כלפם, והם באמת בוחנים את האופציות. להבנתי, נפתלי בנט נחוש בדעתו, עד הבחירות וגם לאחריהן, לא להתחייב להיות באף צד פוליטי. גם אתמול ששאלנו אותו, האם מבחינתו מפלגה ציונית ודמוקרטית זאת מרץ והם שותפים לגיטימיים, הוא קצת היסס, התקשה לענות, ובסופו של דבר הוא אמר, אני מבחינתי אלך עם כל מי שיקבל את הערכים שלנו. יתרה מכך, אנחנו גם יכולים להגיד שהיום בסביבה נתניהו משדרים עסקים כרגיל, הצליחו להעביר בהצלחה את שורת ההגבלות שיכנסו לתוקפן כבר בשבוע הבא. היום הוא הוציא איזשהו מסר גם לתקשורת בשעת אחר הצהריים,
וכרגע מדינת ישראל נמצאת בפני עוד סגר, כמובן אנחנו בהמשך נרחיב עליו, אבל מה שנראה אתמול כרעידת אדמה גדולה, מסתמן כתזוזה, או יותר נכון מכה קלה בכנף, במערכת הפוליטית, לא יותר מכך. מכה, אתה אומר, קלה בכנף, אבל אין ספק שהמהלכים האלה אצל סער, לפחות הם מכה גדולה לימינה. כן. צריך לשים את הדברים האלה. ראינו גם את בנט אתמול בדברים שלו, מה שהוא אמר ככה, בין השורות, הוא לא הזכיר את המפלגות, אבל הוא אמר ממש אמירה ברורה, לא צריך עוד מפלגות שיגידו רק לא ביבי. זאת אומרת, לא צריך שר. נכון. כך אמר בנט. אם אנחנו יכולים להאריך בו, אז באמת בשבועות הקרובים, כנראה שימינה תמקד את האש על שר, ובאמת תגיד מספיק חרמות, אבל באותה נשימה היא לא אומרת באיזה צד פוליטי מובהק היא תהיה בבחירות הבאות. כמובן שאנחנו... האמת שהשחקן היחידי כרגע שלא אומר... זה בנט. זאת אומרת, בנט לא אומר, בנט. אני לא יושב עם נתניהו. רק בנט, ואני יכול להגיד לך שאומרים שם בשיחות פנימיות, שתרגיל ליברמן יעבוד בדיוק כמו שעבד לליברמן. 6, 7, 8 מנדטים, לא יותר. אם ימינה יש לה שאיפות להגיע למספרים דו-ספרתיים בבחירות הקרובות, היא כנראה תצטרך לבחור בצד הימין של המפה הפוליטית. בצד הימין של המפה הפוליטית, ודומה, זה לא דומה, זו מציאות, אם ניקח את אביגדור ליברמן, כי כל מערכת בחירות שיצאנו אליה, הוא היה כוכב באולפני השמאל, כן? אנחנו גם הזמן אותו לא רצה להגיע לכאן, לא פעם, כצפוי. אני מבין שמכאן אין לו קולות, מרוב העם, לפי המנדטים, אבל ליברמן לא שחקן עכשיו. הוא ממש לא שחקן. זאת אומרת, ישראל ביתנו... כן, ישראל ביתנו כנראה תשחזר איזשהו הישג קודם, או אפילו תרד במעט במנדטים, כי בסופו של דבר, אנחנו גם אחר כך נראה בסקר ערוץ 20, המגמה שגדעון סער מצליח לקחת גם בעיקר מימינה, מישראל ביתנו, בני גנץ ויאיר לפיד. כרגע גדעון סער עדיין לא מצליח להחליש את הליכוד, אבל... אנחנו, כאשר הצלחנו לדבר עם אנשים בכירים בתקווה חדשה, מקורביו של גדעון סער, באמת ניסינו להבין האם בסופו של דבר היה נכון לקחת סער מהליכוד ושלושה חודשים לפני הבחירות לעשות את מהלך החבירה, שיש עוד הרבה זמן עד לסגירת הרשימות, והם אמרו את המסר הבא, יש עוד הפתעות רבות שאנחנו מכינים, זאת לא ההפתעה הגדולה ביותר, יש למה לצפות. האם הוא יצליח לקחת עוד אנשים בכירים יותר מאלקין מהליכוד? כרגע, לפי מה שאני מבין, הספק גדול, כן. אבל ניתן טוב, לך... טוב, עלי, הזכרת את הסקר שלנו כאן בערוץ 20. אני לא חסיד סקרים, אבל חלק מהמשחק צריך לומר, אמנם אני לא חסיד, אבל המפלגות חיות. הן פועלות לפי הסקרים. חד משמע. גם הפנימיים שלהם, שהן לא מפרסמות, אלא אם כן זה טוב להן להראות את זה, והסקרים האלה, אז מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על איזה סקר? אנחנו מדברים כרגע על סקר שלמעשה... מנסה להראות איך הולך התפלגות המצביעים. מי הבטוח שיבוא להצביע? מי בטוח שיבוא להצביע בעצם? מי בעצם האנשים שמתכוונים ללכת להצביע באחוזים? אז כך, 60% מתוך האנשים שהצהירו, שיצביעו למפלגת הליכוד, מתכוונים בוודאות לצאת ולהצביע. מתוך אלה שהצביעו לליכוד, אני מבין, בבחירות האחרונות. כן. 75% בקרב יהדות התורה, שזה בעצם המקום הראשון, מתכוונים לצאת ולהצביע, זה מאוד אופייני באמת לסיעות חרדיות, ובאמת אפשר לראות כאן איזשהו נתון שמעיד על דברים שאנחנו מדברים הרבה בציונות הדתית, גם בבית היהודי רק 50%, ובכחול לבן אפשר לראות 52%, זה מבחינת... זאת אומרת, הבית היהודי, בואו נתרכז רגע בבית היהודי, כי זו מפלגה שירדה מהפרק, אני אישית חושב שצריכה לקום כאן מפלגה ציונית דתית, לא קיימת היום שתרוץ עם... ומוצער בגוש ימין, זה מה שצריך להיות, אבל אם נדבר על הבית היהודי, גם בבחירות הקודמות הרי לא היו עוברים את אחוז החסימה לבד, אין ספק שהבחירות האלה, בית היהודי, לא יכול לעבור את אחוז החסימה, המפלגה הזאת לא יכולה לעבור את אחוז החסימה, ואם אנחנו רואים עכשיו שעוד 50%, במידה והסקר הזה נכון, אבל מגמתי, בוודאי, אז זה בכלל מפלגה שנעלמת, נכחדת. כן, מפלגה שנעלמת, כמו גם מפלגת העבודה, שהייתה מפלגה ותיקה, ושכרגע אנחנו באמת לא רואים איך היא מתוששת. יש לנו גם את המשך הנתונים של הסקר. המשך הנתונים של הסקר. בסופו של דבר אנחנו יכולים לראות מגמה די ברורה, אם אנחנו עושים איזשהו נרמול של כלל האחוזים. כנראה שהבחירות הללו הולכות לשבור CA אחוזי הצבעה, זה מה שמסתמן. אתה גם אמרת שזה בגלל שהרבה נמצאים בארץ, ואין אנשים שינצלו את זה לאיזושהי חופשה בחול, וגם מתוך הנחה,
שאלה הולכות להיות בחירות משמעותיות וגורליות לעתידה של מדינת ישראל. כן, אנחנו, יש לנו כאן את הכותרת, יצביעו למפלגה אחרת, כחול לבן 18% הצביעו לסער, אז אנחנו, כן. אנחנו מבינים שהמצביעים האלה, לפחות לפני הסקר הזה, מי שהצביע לכחול לבן, 18% מהם טוענים שהם יצביעו לגדעון סער. אז הצד השני כמובן של הנתונים, מה שאתה אומר, שזה מבחינתי דווקא יכול לספר איזשהו הלך רוח שכרגע קורה. אז אם אנשים שהחליטו, למשל שבחרו בליכוד בבחירות האחרונות, מתוכם 12% יצביעו הפעם לימינה, ו10% מהם יצביעו למפלגתו של גדעון סער. אנחנו מדברים על 22% שבעצם זולגים ממפלגת הליכוד אל מפלגות ימין. האם נתניהו יצליח להחזיר אותם? אנחנו מדברים כאן על בערך כ5-6 מנדטים, קרב שאני בטוח שנתניהו ינסה לזכות בו. כחול לבן, שימו לב. מה שאנחנו רואים למסך בעצם, נדידת הקולות, כן. נקרא לזה כך, היה נזזים, כן. מבחינתם... שימו לנו למסך בבקשה, חברים. מבחינתם של כחול לבן, אנחנו מדברים על ההפסד המשמעותי ביותר לגדעון סער, 18% יצביעו למפלגתו של גדעון סער, 14% אלה שהצביעו לימינה מתכוונים להצביע לגדעון סער, ושים לב לנתון הבא, ישראל ביתנו, 21% מתוך אלה שהצביעו בבחירות האחרונות למפלגתו של אביגדור ליברמן, יצביעו הפעם למפלגת ימינה, ועוד נתון אחרון שאולי אפשר לספר, זה שמפלגת ש"ס, 16% מתכוונים להצביע למפלגת ימינה, זה באמת כמו שאתה אומר, יכול להראות איזשהו הלך רוח בקרב אזרחי ישראל, והאם הנתונים שעכשיו מוצגים בפני ראשי הסיעות יגרמו להם כן. לעשות מהלכים פוליטיים כבר בימים הקרובים יש לציין, בהם אפשר להתפלג ממפלגות בכל כן, הנוגע טוב. לחוק מימון הבחירות. אתה יודע, בקבוצות הליכוד כך דווחנו שיש רעש והמולה מאז ההודעה של אלקין, ואנחנו רוצים לצרף אלינו את אריק זיו, אתר ליכודניק, מי שמכיר את הליכוד, בצורה טובה מאוד, מכיר את האנשים. קודם כל, אתה הופתעת, אריק, מהעזיבה הזאת של אלקין? אמיתי, אני שואל. אמיתי, הופתעתי בעיתוי הזה. לא הופתעתי ממערך היחסים שהיה כבר עם אלקין ועם... אז מה זה בעיתוי הזה? אם לעזוב, איזה עיתוי עוד יש? תראה, אנחנו מכירים את... אני אקח רק את הפריימריס האחרון של גדעון מול ביבי, אז אלקין אמנם הצעיר שהוא תומך בביבי, אבל אנשים שלו הלכו לעבוד עם גדעון. ואז בזמן שביבי התחיל להרים טלפונים למובילי דעת קהל, רבנים וכל זה, התברר לו שאלקין אמר להם לעזור לגדעון. אז לכן גם מערכת היחסים, לכן מיד אחרי הבחירות אלקין נותק מהמסע ומתן קואליציוני, אלקין גם לא קיבל את התפקיד שהיה לו. לא ניהל את המסע ומתן, נכון, עכשיו האחרון גם, לקראת האפשרות לא למנוע בחירות וכל הדברים האלה. אבל תגיד, מה קורה באמת בתוך הליכוד, בקרב אולי מרכז הליכוד, ונקרא להם הביביסטים המוצרים, איך הם מקבלים את זה? יש רעש באמת או שזה נרגע? תראה, אתמול היה אווירה קצת מסוימת, עזב, זה, אבל האווירה יחסית רגועה, ואנשים די רוצים, בוא נאמר ככה, רבים מאיתנו רצו להגיע לבחירות, כי לא אהבו את מה שקורה בתוך הממשלה, וזה זרם בתוך הדם שלנו, ואנשים מאוד רוצים ללכת ולנצח את הבחירות האלו. אריק, תגיד, מי הבא בתור? מי הבא בתור מתי? ללכת לסער. אני לא יודע. לא רואה איזה... זהו. הם מוצאים שיש להם איזה... אז זהו, אני עוד לא רואה מי... למי יש לו את הסיבה ללכת שם. טוב, אריק זיו, תודה רבה לך על הדברים האלה, מי שמכיר היטב את הליכוד ונבחיו, את כל מה שקורה מסביב. תודה רבה. תודה גם לכם. כן, אנחנו מכאן רוצים לנושא אחר לחלוטין, הרצח המזעזע ומעצרו של החשוד ברצח. אנחנו פונים אליך לעדכון קובי פינקלר, ערב טוב. שלום וערב טוב לכם. 4 ימים ו4 לילות אחרי הרצח הנפשע והמתועב
והמזעזע של אסתר הורגן, השם יקום דמה, ביער ריחן, מתירים בצהריים אכן כוחות הביטחון לפרסם את דבר מעצרו של תושב ג'נין שקשר עצמו לרצח. אני מוכרח לומר לכם הערב הזה שכבר מראשית החקירה היה ברור והיה כיוון וקצה חוט, כמו שאמרתי, ויותר מקצה חוט לכוחות הביטחון, לשירות הביטחון הכללי, בעיקר על דמותו של המרצח הזה, ולכן החלו מיד בחיפושים כאשר כל המשאבים הופנו לכיוון האירוע הזה. היה ברור לשירות הביטחון הכללי שככל שימערו וימצאו את המחבל הזה, כך ייטב, מכיוון שמחבל שרוצח בדם כל כך קר, אישה יכול לבצע גם פשעים נוספים. בתחילה היה קשור גם אדם נוסף לאירוע הזה, בסופו של דבר התברר שאכן זה המחבל המרצח הזה. אנחנו שמענו הערב הזה את בעלה של הנרצחת, בנימין הורגן, הנה נשמע את דבריו. נתבשרתי עכשיו על ידי השירות הביטחון שנעצר חשוד. אנחנו כמובן מחזקים את ידיהם, הייתי בטוח שזה יגיע במוקדם או במאוחר, עשו את העבודה בצורה נפלאה, ואנחנו סומכים את ידינו לכוחות הביטחון ומערכת המשפט, וכמובן מצפים שימצא הדין עד תום עם אותו רוצח נתעב, ואנחנו נתרכז בעשייה שלנו. סיפור קשה, בהמשך התורנית כאן בסיפור המרכזי נעסוק גם בנושא הזה, ונזכר בפרצה בגדר שחשפנו כאן, האם המחבל הזה הגיע משם, בהחלט אפשרות, בוודאי הוא הגיע מפרצה בגדר, זה אנחנו כבר יודעים, נעסוק בזה כאמור בהמשך, אנחנו רוצים להפסקה קצרה, מיד נשוב. הסיפור המרכזי, חזרנו עם מה שמלווה אותנו כבר תקופה ארוכה, כבר אפשר להגיד עוד שנה, ללביטון רוזן, קורונה, מה מצבנו, איפה אנחנו עומדים היום? כן, אז מבחינת נתוני תחלואה, משרד הבריאות לא פרסם נתונים מעודכנים ב-24 שעות האחרונות, אבל אנחנו כמובן מניחים מהבדיקה שעשינו שהתחלואה ממשיכה ומטפסת למספרים שקרובים ל-500 חולים קשים ול-4,000 מאומתים ביום. מיום ראשון, כמובן, אז מדינת ישראל תיכנס לסגר כנראה מהשעה 5, וחשוב להגיד לצופים שלנו שבסופו של דבר עד השעה 5, ובגלל זה גם לא עושים את זה משעות בוקר מוקדמות, אנשים שנמצאים בחופשות, אנשים שיהיו בכל מיני דברים שרחוקים מכללי הסגר, צריכים להתנהג בהתאם ולמעשה להגיע לביתם ולא מעל 1,000 מטרים. כן, אלה הגבלות שאנחנו רואים על המסך, וגם צריך לומר, גם אלה שלא חוזרים מחול, זה שבאים לסגר ביום ראשון בחמש, זה בשביל ההתארגנות, כי אי אפשר לסגר להגיד עכשיו בעוד דקה. בדיוק. מי שלא צריך כבר שלא יסתובב לכאן שלא צריך. זאת באמת הייתה החלטה נכונה לעניות דעתי של הממשלה. יתרה מכך, באמת החלטה מהיום, השר יואב גלנט הצליח בהתעקשות רבה לגרום לכך שהגנים וכיתות א' עד ד', י' וי' ב' למעשה ימשיכו ללמוד. זה עורר סערה מאוד גדולה בעיקר בקרב אנשי חינוך שאמרו, זה מוגבל עד השעה 1, מה, הקורונה לא נמצאת משעה 8 עד 1. כל הדברים הללו, ובואו נראה באמת גם מה אמר היום ראש הממשלה בהקשר לדברים. החלטנו שגני הילדים, כיתות א' עד ד' וכיתות י' י' ב' ימשיכו במתכונת הלימודים הרגילה. בזמן הזה אנחנו הופכים את ישראל לאלופת העולם בחיסונים. אתמול חיסנו 65,000 חיסונים, ומחר, או יותר נכון, עד סוף השבוע הבא, אני מקווה שנגיע ל-100,000 חיסונים ביום. שיא עולמי. אני רוצה להגיד לכם שהשילוב של מבצע החיסונים האדיר מצד אחד, וסגר קצר ומהיר, מאפשר לנו לצאת מהקורונה, וכנראה אנחנו נהיה המדינה הראשונה שתצא תוך כמה שבועות מהקורונה. טוב, מצטרף אלינו עכשיו פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים הדסה הר הצופים, ערב טוב. ערב טוב. שמענו את ראש הממשלה וההתייחסות לנושא הזה של מערכת החינוך, ואתה ההתמחות שלך ילדים, לא רק, אבל ילדים, החלטה נכונה, לא נכונה? אני חושב שזו החלטה שקולה ונכונה. אנחנו יודעים מספר דברים שההידבקות וגם המחלה יותר קלה בילדים קטנים, במיוחד בילדים קטנים מתחת לגיל 10, אבל כמובן שצריכים להיערך בהתאם ולשמור על הכללים שהוחלט. שזה אומר המחלה קלה יותר. מה זה אומר קלה יותר? כי אנחנו יודעים שילדים הדביקו בבתי ספר או הכניסו לפחות לבידוד תלמידים רבים מאוד.
זה שהם הכניסו לבידוד זה מצוין כי נזרים, אבל כשבודקים במחקרים, הסבירות להידבק מילד קטן היא הרבה יותר נמוכה מאשר מאדם מבוגר, אז זה נתון אחד. וגם כשהילד חולה, הוא בדרך כלל או בלי תסמינים, או חולה קל מאוד. עדיין, אני לא אומר שלא צריכים להיזהר. אנחנו הכרנו כבר חצי שנה, אנחנו מטפלים במקרים מאוד נדירים של ילדים שחלו בצורה מאוד קלה, וחלקם אפילו לא ידעו שהם חלו. והם הגיעו אלינו לבית חולים, להדסה, עם תסמונת דלקתית קשה מאוד, איזושהי מחלה חדשה שלמדנו אותה, ואנחנו כבר יודעים איך לטפל בה. אבל זה גם קיים, אני חושב שכמעט כל מחלקת ילדים בארץ טיפלה בכ10 ילדים כאלה, אצלנו היו יותר מ10, כי אנחנו בית חולים בירושלים, ואז לא צריכים להקל ראש. תגיד, אנחנו רואים ירידה בתחלואה בשפעת עכשיו בגלל כל המסכות בקרב ילדים בעיקר? בהחלט, לא רק בשפעת. זה בכמות... בהחלט. אז א', נזרים מלשלוח ילד חולה היום עם שפעת, מה שהיה מקובל, ילד עם חום, נותנים לו אקמול ושולחים אותו לגן, אז עכשיו... והיה מדביק חצי גן. הוא היה מדביק את כולם, יותר מחצי. כן. ובנוסף לזה, גם שומרים על כללי היגיינה וריחוק. אז בהחלט, אנחנו רואים, התפוסה במחלקות ילדים עכשיו ירדה, שזה בשורה טובה, אבל לפחות את זה אולי נלמד לעתיד. כן. בסופו של דבר, אנחנו רואים איזושהי טענה, כפי שאתה אומר, שאולי ילדים הם פחות מדבקים, אבל רק בשבוע האחרון, בקרב מוסדות החינוך, התחלואה עלתה מ-3.2% מאומתים ל-7.8. זאת אומרת שבסופו דבר, הילדים האלה כן מגיעים הביתה, נפגשים עם סבא, סבתא, הורים, והם כן איזשהו מוקד התפרצות. רוב המחקרים הראו שהילדים נדבקים לא בבית ספר, אלא יותר בבית. אבל כמובן, קיימת הידבקות גם בבית ספר, וצריכים לנקוט בכל האמצעים, כמו קפסולות. ושאלתם אותי, האם החלטה נכונה? אז יש הסבר לזה שהוחלט לפתוח בהתחלה, ההמלצה הייתה על שעה אחת, כי אחר כך כבר ילדים מתחילים להתערבב. יש היגיון אגב בהחלטה הזאת, שזה יהיה פתוח רק עד השעה אחת? הרי הידבקות יכולה לקרות תוך רבע שעה. זה נכון, אבל עד שעה אחת הם נמצאים באותה מסגרת. ואחרי שעה אחד הם הולכים כבר לקבוצות אחרות, ללימודי המשך, אז שם הכל מתערבב כבר, ויותר קשה לשמור על הקפסולות. אנחנו יודעים, פרופסור ברקון, משהו על הנושא של המוטציה בקרב ילדים, או שאין עוד מידע בנושא הזה? תראו, המוטציות, קודם כל להרגיע את כולם, מוטציות זה שינוי גנטי בווירוס, הוא מתרחש כל הזמן. יום יום מתרחשות מוטציות קלות, שהן בדרך כלל לא משפיעות על תכונות כאלה כמו חומרת המחלה, כמו הידבקות. כנראה שמה שהתפתח זה מוטציה, הווירוס השתנה ונהיה יותר מדבק, יותר מדביק ומדבק, אבל הרושם שאין החמרה, אין חומרת המחלה, חומרת המחלה לא עלתה, ולגבי אנחנו כל הזמן מתלבטים, מה יהיה? אנחנו התחלנו עכשיו לחסן את כולם, השאלה גם מה יהיה. אז כרגע, מדעית, אין לנו נתונים, אני מניח שזה לא ישפיע כל כך על יעילות של החיסון, אבל במקרה הגרוע יכול להיות שעוד כמה חודשים הווירוס ישתנה מספיק, והחיסון כבר לא יהיה כל כך טוב עם יעילות של 95%. אז הטכנולוגיות היום מאפשרות בקלות יחסית לשנות את החיסון בהתאם, ולטפל, לתת חיסון נגד הווירוס החדש שיתפתח בעתיד, כמו שקורה עם שפעת. אני רוצה ממש בקצרה לסיום לשאול אותך, כי אתה נראה לי מאוד רגוע. אתה באמת רגוע מכל המצב הזה? אתה יודע שאנחנו לקראת יציאה באמת? אני מאוד אופטימי. אני מאוד אופטימי. כמו ששמענו עכשיו את ראש הממשלה, החיסונים מתרחשים באמת בקצב מדהים, למרות הביקורת הרבה שמושמעת, אז בוודאי שיש תקלות וקשה להזמין תור לחיסון, אבל עדיין המספרים הם מרשימים. אם זה ימשיך ככה, אז בחישוב פשוט, אם כל יום יחסנו 60-80 אלף איש, אז נגיע תוך חודש לכמעט 2 מיליון, ואוכלוסיית היעד תחוסן, אוכלוסיית היעד זה אנשים מבוגרים, שהתחלואה שם גבוהה ותמותה גבוהה, ואנחנו צריכים לשמור עליהם. בעזרת השם, פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים, הדסה הר הצופים. תודה רבה לך. תודה. על הדברים, אופטימיות, צריך לשדר אופטימיות. עד משמעית. בקטעים האלה. טוב, אבל מהאופטימיות אנחנו רוצים להראות לכם מה קורה בלוד, לוד, לוד. שריפות, נקמות, חגיגה, תושבים שם, היהודים, סובלים, באופן קבוע. בואו נראה את הכתבה הבאה.
Что происходит? Жгут нам машины, арабы наверное. Да плевать! Да убежи! Да взорвется сейчас! Сейчас взорвется, убегай! Да ты что, с ума сошел? Да звоните, пожалуйста! Вот, жгут! Рома, не подходи, пожалуйста! Не надо! Не надо, звоним пожарным, не надо! תושבי שכונת גני אביב שבלוד עברו אתמול שעות ארוכות של אימה, שעות של שריפת מכוניות, השחתה ואפילו ירי מנשק חם. למרבה הצער, המציאות הזו אינה זרה לתושבי השכונה, בליבה של מדינת ישראל ובמרחק של קילומטרים בודדים ממטה היחידה הארצית למלחמה בפשיעה חמורה. אירועים מסכני חיים שכאלה שווים וחוזרים על עצמם. בשנים האחרונות נגרמו בעיר לוד נזקים בהיקף של כ-13 מיליון שקלים כתוצאה מאירועים אלימים דומים. המתיחות בין תושבי הערבים של לוד לתושבים היהודים הסלימה בשנים האחרונות. אחד הגורמים להחרפה היא פעילות העירייה נגד תופעות הבנייה הבלתי חוקית שנפוצה גם במגזר הערבי. במסגרת פעילות האכיפה הרסה העירייה עשרות מבנים בלתי חוקיים בעיר. בניסיון לעצור את האלימות וההשחתה, עיריית לוד הודיעה כי תטיל כנסות כבדים ותפסיק שירותים עירוניים למשפחות המעורבות, ואפילו תפעל לסלק אותן מתחומי העיר. ואני קורא מפה לממשלת ישראל להתעשת ולהבין שהפשיעה בחברה הערבית היא איום אסטרטגי למדינת ישראל. אנחנו לא נקבל את העובדה ששורפים פה רכבים או יורים פה. לא נקבל את זה, ואם צריך נחריף את צעדי המחאה שלנו. למרות פניות חוזרות ונשנות לרשויות החוק וגופי הביטחון, הפשיעה החמורה ממשיכה לסכן חיים ולגרום לנזקים כבדים. תושבי השכונה ממשיכים לחיות בפחד וחוששים להסתובב ברחובות. יש פה יום יום יריות, שריפות. זה מצב בלתי ניתן לחיות ככה. אנחנו דורשים טיפול מיידי. מזעזע מה שקורה אצלנו בשכונה ובכל עיר לוד. אנחנו משלמים אגרת ביטחון, אבל כל יום המתכופפים מבועלים ממתחי ירי סביבנו. לא ייתכן שבני נוער פוחדים להסתובב בלילות בשכונה. בני הנוער מרגישים לא בטוחים. למרות הסכנה, ואולי דווקא בגללה, תושבי העיר לא מתכוונים לשתוק. ברגעים אלה מתקיימת בלוד הפגנה נגד אוזלת היד של הרשויות והיעדר הביטחון האישי של תושבי היהודים של העיר. זו ממש לא הפעם הראשונה שהם יוצאים להפגין, אבל כולנו מקווים שהפתרונות יימצאו בהקדם. ואולי זאת תהיה הפעם האחרונה. אז היה, בהחלט הזה, מצטרפים לנו שניים, יאיר נסבחר, עוד מעט נהיה איתך גם על הנושא הזה, ואחר כך עוד נושא מעניין, וגם אליק דל, אתה תושב גני אביב. מה עובר עליך? תשמע, אני יכול להגיד לך שאני בעצמי בשוק. אני חי בשכונה הזאת 25 שנה, מגיל 95. משנת 95, לא היה דבר כזה. זה משהו יריות. אני שומע, יש סכסוכים, יש פיצוצים. ומה שקורה, הכל נופל על השכונה של גני אביב, איפה שאני גר, על אותם 20 אלף תושבים, שבעצם לא שומעים בכלום. אנשים לא מרגישים ביטחון. אנשים, יש להם חרדות. זה נהיה מצב ש... אני כאילו צחקתי ואמרתי, בגיל הקטן אהבתי לראות סרטים. וזה כאילו חלום רע שהתגשם, כאילו אתה מתעורר ושום ביטחון. תוך סרט אלים כמו בטקסס של פעם, ואתה יודע, השם גני אביב כל כך פסטורלי, זה נשמע שהכל שם כל כך... והנקודה היא שזה ממש לב הארץ, ואני לא מבין איך אנחנו מגיעים למצב כזה. אנחנו מדברים על 8 קילומטר לשדה תעופה לנדבג. זה שכונה ענקי, זה אנשים מאוד מאוד מתורבתים. אנשים לא הולכים למחמאות ולא הולכים להפגין. הם, מה שנקרא, עושים מה שאומרים להם. עכשיו, מהיום ואתמול אנשים התחילו לצאת לכביש. כי זה נהיה... איפה המשטרה בכל העניין הזה? זהו, זו שאלה טובה. אני בהחלט, שאלה מאוד מאוד טובה, כאילו, איפה המשטרה? אני כבר לא יודע למי לפנות, מי אחראי, עירייה, משטרה, אותנו, אותי, זה פחות מעניין. מה שמעניין אותי זה שקט. אני לא, כרגע, לחיות, לא... לחיות, לחיות. נכון, אני לא מחפש... אני רוצה להראות לך רגע את התגובה של המשטרה. בוא תראה מה משטרת ישראל אומרת
העניין הזה. אנו רואים בחומרה את אירועי האלימות האחרונים באזור, בעקבותיהם נפתחו במשטרה חקירות המתנהלות בימים אלה ביסודות ומקצועיות, לצד הפעלת מגוון כוחות שיטור ושימוש באמצעים. בעיר פועלת מפקדה משימתית ייעודית הכוללת מגוון כוחות שיטור שנבקים בפשיעה ומבצעים גם פעילות הסברה ומניעה מול הקהילה. נמשיך לבצע את כל הפעולות הנדרשות מטרה למצות את הדין עם המורבים. לפעול, למה אני עושה את זה ככה, אנס בחר, כי זה, הם עושים קופי פייסט לכל מיני תגובות. כפר חבד היה דומה, זה הכל, הכל דומה. לא עושים כלום, כי זה נמשך, לא, זה לא מהיום, זה שאנחנו עושים את הכתבה היום, עסקנו בזה גם ב-04-04, דיברנו על זה גם בערוץ 20 באולפן הפתוח בעבר. פעם אחר פעם, אתה יודע מה, כבר לא מפריע להם המואזין כבר, שמשגע להם את השכל, הם כבר... לא שומעים את המואזין בגלל היריות. זה בדיוק מה שאני, זה כבר נהיה מטורף לגמרי. אני רוצה להגיד עוד דבר. באמת, יש תגובות בפייסבוק, יש תגובות של, שמבחינתי מצחיקות, אוקיי? אנחנו צריכים תכלס. אנחנו צריכים תכלס, אנחנו עייפים מפוליטיקה, אוקיי? עייפים מזה, אנשים רוצים לחיות. אני לא מחפש, לא ימין, לא שמאל, שום דבר, לא מעניין. אני רוצה לחיות שיהיה לי ביטחון. מינימום. אני רואה את פוסטים של סגן ראש העיר, של ראש העיר. אני בהחלט יכול להבין אותם, כי המקום הוא רגיש, אוקיי? זה מקום לא פשוט איפה שאנחנו גרים. כן. אבל עדיין, תכלס, אנחנו צריכים תכלס. להרגיש ביטחון, לא, לא הצהרות בפייסבוק. מה שיש לי הצעה, אולי כרגע הגעתי לטלוויזיה, ואני אגיד לכם, יש לי הצעה, אם משטרה בעצם לא מסוגלת לתת לנו ביטחון, יש לי בן דוד באריאל, יש לו נשק, אז בוא נעשה דבר כזה, תנו לנו אישור לנשק, ואנחנו נגן על עצמנו, הרי כאילו אין ברירה. למה הילד שלי צריך להתעורר? גם נשק לא יכול למנוע כדור, תורא שחז וחלילה יפגע במישהו, וראינו כבר מקרים כאלה. אז לכן, כן. זה הזמן, באמת, זה כבר עבר כל גבול. אני יאיר, פונה... מה מצבנו שם? קודם כל, אני מרגיש שהכל קשור בהכל. זה לא מקרה שהשבוע אנחנו שומעים על טרור בשקט שמה, והאירועים אירועים עכשיו. המציאות היום היא מחוברת, תקשורתית, ויש תחושה שהצד השני, הערבים, צריך להגיד את זה, הערבים על רקע לאומני, יש בזה גם פלילי, אבל על רקע לאומני, מרימים ראש, זה נובע, דיברנו על זה השבוע. הרבה פעמים הפלילי זולג ללאומני, ראינו כבר. ביחד, זה נובע מהחטא הקדמוני של ישראל, שהיא לא שמה על הדבר הזה את הדגש. עכשיו רגע, אני רוצה להיות ריאלי. משטרת ישראל, אני מבין אותה, היא אומרת, שמה, אני פרוסה, קורונה, משאבים מוגבלים, אני לא יכולה להיות בכל מקום. ואז אני אומר, שנייה, רגע, יש ניסיון. רודולף ג'וליאני היה באמצע שנות ה-90, ראש עיר, הוא התקבל, נבחר והתמודד, והתקבל להיות ראש עיריית ניו יורק. הוא השתמש בתיאוריה, אתם בטח מכירים, שנקרא תיאוריית החלונות השבורים. מה הוא אמר? הוא אמר, תראו, אנחנו, יש פשיעה בלי סוף. הוא אמר, נעשה דבר כזה, נפעיל הרבה מאוד כוח, נרכז מאמץ במקום מסוים שהוא בעייתי, ואז למה נראו ויראו, והוא על כל שטות, על כל חלון שבור, על כל ריסוס גרפיטי שהיה בסאבווי, הוא נתן אנישה חמורה, ותוך כמה חודשים הוא הוריד ב50% את הפשיעה. ה-FBI הכריז על ניו יורק, העיר הכי בטוחה בארצות הברית אחרי שנה, שנתיים. זאת אומרת, צריך לרכז משאבים. עכשיו, המשאבים של המשטרה מוגבלים בסדר. תרכזו, תניעו, תפעילו, יש פה מלחמה, ואנחנו צריכים להילחם את המלחמה הזאת. אני רוצה להגיד דבר שהוא מבחינתי, זה המסר שאני רוצה להעביר גם לשכנים שלנו, גם למגזר הערבי. המטרה שלנו לא להילחם עם אף אחד, יש לי גם חברים וחברים טובים. מה שקורה, שנוצר איזשהו מצב שיש קונפליקט עם עירייה, אם זה הריסת בניינים, ו... אני מרגיש שאותם האנשים שמפירים את החוק מתפרים עלינו, על השכונה, שרפו אתמול 8 רכבים. מה אנחנו אשמים? הרי אני, כאילו, מה אני אשם? מה החברים שלי אשמים? מה אנחנו עשינו? שגם מבחינה ביטוח, פעם אחר פעם אם זה קורה, לא יבטחו יותר. כן. במקום כזה. אנחנו לא אשמים. זה יכול להיות נזקים מטורפים. לכן אני פותר ופונה גם למגזר הערבי. יש לכם את הכלים חוקיים, תבחרו כלים חוקיים. אנחנו אנשים מושכלים, אנחנו 2020, זה לא ייתכן שככה נפתור את הדבר הזה. ובסופו של דבר, למה אני צריך לעבור לעיר אחר? זה הפתרון, אחרי 25 שנה שאני גר. מה, זה משהו שעולה בראש? זה משהו שכבר בקצה, זה משהו שכבר אנשים אומרים, וצריכה להיבנות שם עוד שכונה חדשה, אז מה, כאילו מה? דרך אגב, זה יהיה טוב לכולם, זה יהיה טוב גם לערבים.
אם אנחנו נדע בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות, ונרכז כוחות, ונבצע את זה כמו שצריך, כולם יהיו מרוצים, גם הם, הם הרי מתחננים שנעשה סדר. אלק דל, אנחנו עוד נמשיך לעקוב איתכם על בנושא הזה. תודה רבה. למצוא פתרונות, תודה רבה לך. אוקיי, תודה. אני רוצה להתקדם לנושא מעניין. תשמע, לקחתי דרך צהל, פעלתי איתם להביא נתונים של הירי. אתה יודע, היה את הסיפור המעניין עם ה... בקדומים שם. הסיפור של הלוחם, כן, בכניסה לקדומים. אני ישר אמרתי, אחרי דקה שראיתי את הסרטון, שהוא צריך לא להיות בגולני, כי אחד שלא מגיב. בסיירת גולני. בסיירת גולני, בכלל, לא צריך להיות לוחם קרבי, לא צריך להחזיק נשק, מי שלא יודע להשתמש בו. אין פה... כן. או לפעול על פי הוראות, וזה לא משנה, אגב, מה הסיבה. דבר על השורה התחתונה. נכון שיש הסיבות משנות, אבל במקרה הזה זה לא הייתה הסיבה הזאת. ואז התחילו כל מיני טוויטרים וציוצים שהמדיניות הצהלית היא לא מאפשרת, והוראה פתיחה באש, אומרים בכלל אתם לא יכולים לראות על מחבל שעוד לא זורק את הבקטב וכו'. כן. ואני ידעתי שזה לא נכון, כי אני מסקר את הנושא הזה לא מעט, והבאתי נתונים, בוא תראה את הנתונים המעניינים האלה. נתוני הירי של צהל, אנחנו מדברים רק על 2020. כן. שים לב, בשנת 2020 לוחמי גזרת יוש הגיבו בירי לעבר משליחי אבנים בקבוקי תבערה, יותר מ-600 אירועים, אנחנו מדברים על 2020. מתוכם 40 פגיעות ירי במערבים וכיבוי מוקדי טרור עממי, 10 עצורים במערבי תפיסה, 50 מחבלים נפגעו מירי חי, 120 תגובות ירי חי לעבר חשודים כולל האוויר, כ-250 סיכולים סגירות מעגלים, אבל אני רוצה להתרכז ב-40 פגיעות, תראו לנו את זה רגע שוב, ב-40 פגיעות ירי במערבים, ולספר כן. לך שבמיוחד בתקופה של כוכבי, ואני יודע על מה אני מדבר, אני עוקב אחרי זה יום-יום, טרור האבנים, תאמין לי, אני כבר מומחה יותר מהאבן. ויום-יום, או כל שבוע, צהל משקיב מערבים כדי לזהות זורקי בקטבים ואבנים. כן. עוד לפני שהם זורקים, אני מדבר איתך פה על כ-50 האלה, הנתונים האלה, עוד לפני שהם זרקו, נורו בקטביסטים שרק החזיקו את הבקבוק ביד, וגם זורקי אבנים, במקומות מועדים לפורנות, ראו אותם עם אבנים ביד, ירו בהם פלא גוף תחתון, כל מיני כאלה, היו גם כאלה שנפגעו, וגם היה אחד שמנותו יחוסל, וזה מבטחל 2020. זאת אומרת, צהל, במקרים רבים, במקרים רבים, אנחנו מדברים פה 600 אירועים, מעל 600 אירועים, שנת 2020 כן פועל בהוראות, על פי הוראות, אלה הוראות, לא הוראות אחרות, יאיר. כן, אז אני אגיד לך, אני מעריך, אתה יודע מה הדבר שהכי משמח אותי בכל מה שאמרת עכשיו? שהצבא העניק לך את הדוח הזה. כלומר, מישהו מבין שצריך... לא, הצבא לא העניק את הדוח, אני פעלתי לקבל את הדוח. פעלת כדי לקבל אותו. כן, אני מכיר אותו, אני מסקר את זה כל הזמן. אני חושב שהמציאות בשטח היא אומרת דרשני. אם אנחנו חוזרים רגע לג'וליאני, כשאנשים מרגישים בשטח שיש אכיפה, שיש צבא, שיש משטרה, אתה לא תראה, אתה פשוט לא תראה את כל הפח העממי. עכשיו, אתה מראה לי פה מערבים. אני, דרך אגב, זה לא חדש. בשנת 2002 אני שכבתי במערבים, היינו, לא משנה, מגלן, אבל זה, היו המון כוחות ששכבו מערבים על הצירים. זה חשוב, ועושים את זה כבר הרבה שנים. מדי פעם נתקלים כדרכו של מערב. לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על לרכז כוח, לשנות את המצב. ופה צריך לעשות שינוי. זה סיפור אחר. אני מדבר פה על הנתונים, על הנתונים, והנתונים האלה הם ברורים. הנתונים האלה הם טובים. אני חושב שזה חיובי, אני חושב שצריכים להגביר את זה. זה מאמץ שצריך להגביר אותו. אני דרך אגב... אין ספק צריך להגביר, כי אנחנו עשרות אירועים ביום. נכון, אתה מבין. ושום דבר לא השתנה בעניין הזה. אתה יותר מכל אחר אחר יודע כמה... זה ברור, זה נושא אחר לגמרי. כי אני דיברתי פה פרה, האירוע של החייל מול הזה, אבל אני רוצה להראות לך את מה שרגע כאן, את הסרטון הזה, שהבאנו כאן פרסום בלעדי השבוע, הבאנו את זה בחצות 04-04, כאן גם הסיפור המרכזי. תראה, זה מרחק יריקה, סליחה על המילה, מטל מנשה, כן. פרצה בגדר כל יום עשרות שבחים שעוברים שם, זה צולם יום אחרי הרצח כן. הנורא, והמחבל שנתפס והגיע מגזרת ג'נין, ומג'נין, אנחנו בהחלט יכולים לחשוד, אנחנו עוד לא יודעים את כל פרטי האירוע, אבל גם מה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים דבר אחד בוודאות, הוא הגיע דרך פרצה בגדר. זה כבר אומרים לנו... הוא שבח, הוא הגיע, אבל דרך פרצה בגדר. אנחנו יודעים את זה היטב, לא אם הוא ברח דרך מעבר. אוקיי? ויש סיכוי, אפילו קטן, שהוא גם הגיע מכאן. וזה בידיעת מערכת הביטחון, צהל, כולם יודעים על הפרצה הזאת. תקופה ארוכה, אף אחד לא עושה כלום. הפרצה הזאת היא פרצה מיקרו-טקטית. אני מדבר על הפרצה הגדולה. הפרצה הגדולה היא שהצד השני, זה יכול להיות חבר'ה בלוד, זה יכול להיות חבר'ה מצפון, מדרום לנו, או במרכז, או הבחור שכזה, מטל מנשה, שרצח בלתי נתפס את אותה אם לשישה. הלב נקרא, ברגע אחד, הפרצה האמיתית נמצאת בתודעה הישראלית שלה את עצמה.
צריכים להבין שאנחנו נמצאים במלחמה. לא יודע לאיזה מצלמה צריך להסתכל. אנחנו נמצאים במלחמה. המלחמה היא אותה מלחמה. והמדינה צריכה להבין את זה. ואם יש בעיה עם כוחות, אפשר לגייס כוחות. אבל אני רוצה לרכז אותך למקום מסוים. בבקשה. נתונים שככה בדקתי ואפילו רשמתי לעצמי. אתה יודע, המרחק האווירי בין ג'נין, בכל, ג'נין מקום ענק, כל המרחב הזה זה 8.5. לא כל כך גדול, זה מקום כן, צפוף כן, בעיקר. בסדר, צפוף, אבל הוא מקום גדול. כן. 8.5 קילומטר, אבל לשים לב מה יש לנו באותה גזרה. ואספתי ככה רק לאחרונה, יש לנו שם את יעבד, שם נרצח החייל עמית בן יגאל, זכרו לברכה. גם הוא לוחם סדר. ורגע, ואני מזכיר לך, מזוז לא נתן להרוס לו את הבית. השופט לא נתן להרוס לו את הבית. הנה, זאת הפרצה שלך. ומה קורה מיד לאחר מכן? גם הרצח של אסתר, זכרה לברכה, הוא מגיע מג'נין הסמוכה, וגם באותו ערב של הפיגוע הרצחני של אסתר, בירושלים, מחבל מקבטיה שחוסל... מקבטיה. שחוסל בירושלים לאחר שביצע פיגוע, נכון. ניסה לבצע פיגוע ירי, כולם מאותה גזרה שמזוז לא נתן להרוס את בית המחבל. שנייה. אני רוצה רגע להגיד משהו בצורה הכי אינפנטילית, הכי מפגרת שאפשר. עזוב מחקרים, עזוב, בוא נדבר כמו שני ילדים. ונדבר לילדים. הערבים שאנחנו מתמודדים מולם, לא עושים את ההפרדה בין מג"ב, משטרה או בית המשפט העליון. וככה גם אנחנו, וזה השאיפה דרך אגב, יכול להיות שהבחירות האלה צריכות להיות על הנושא הזה של ביטחון, ביטחון הפרט בכל מקום בארץ. אנחנו צריכים לייצר בו אז קוהרנטיות, מקצה לקצה, באמירה שלנו, זו אמירה חינוכית לילד. מקלות וגזרים, שימו לב, ערבים שהתנהגו כמו שצריך יקבלו הכל, יקבלו הכל, אין לנו שום דבר נגדם, אנחנו הם אחים שלנו, הכל בסדר. מי שהתנהג לא כמו שצריך, מקל גדול וחזק, זה הכל. ארז בחר, תודה רבה, תודה רבה על הדברים, אנחנו רוצים לעבור אליך, מוטי קסטל. שוטרים שמעורבים באירוע שגרם למותו והריגתו של אהוביה, סיפור באמת קשה, מטורף, הם זומנו לחקירה במחש. נכון, היום השוטרים הללו זומנו לחקירה במחש. קודם לכן, כבר במשך 3 ימים אני מלווה את חבריו של אהוביה, זיכרונו לברכה, שמפגינים במטה הארצי, לאחר מכן בגשר הביתרים. מפגינים בכלל בכל הארץ, צריך לומר, אבל גם פה. נכון, אני סיכרתי אותם פה בירושלים, ואתמול הם גם היו במטה הארצי. הפגנה סוערת מאוד. בואו נראה את הכתבה שהכנו. כך נראה אמש ציר הרכבת הקלה ברחוב יפו בירושלים. מאות מחבריו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, שנהרג ביום שני במהלך מרדף משטרתי, הפגינו וחסמו את הציר במשך כשעתיים. הם סרבו להתפנות והתעמתו עם השוטרים. קודם לכן המוחים הגיעו לצומת המטה הארצי, שם ניסו לחסום את הכביש, אך פונו על ידי המשטרה כעבור זמן קצר. משם הם יצאו לצעדה ממושכת ברחובות הבירה, ונעצרו לבסוף בכיכר צהל. זהו היום השלישי בו מתקיימות ההפגנות. חבריו של אהוביה קוראים לחקור את השוטרים המעורבים בתקרית ולסגור את ימר שי. הכאב והזעזוע הם כפולים. פעם אחת על ההריגה של בחור צעיר שנוסע בארץ ישראל ומגיע אל מותו. וזה לא משנה מה שהוא עשה. אף אנס ואף רוצח לא זוכה לכזה מרדף ולכזאת הוצאה. ופעם שנייה הזעזוע מרוח המפקד. השוטרים שפעלו לא פעלו מעצמם. יש פה איזשהו מישהו מניע באמירה של התרת דם, של יחס מזלזל ומחפיר כלפי תושבי יהודה ושומרון. העימותים אמש היו סוערים יותר מההפגנות הקודמות, ונראה שהכוח אותו הפעילה המשטרה במהלך ההפגנות עצמן לא תרם להרגעת הרוחות. השוטרים פינו את הציר בכוח, אבל הנערים חזרו למקום שוב ושוב. נמאס לנו מהכאבים האלה, מההתעללות הזאת. זה שזה הגיע עכשיו למצב של מוות, זה חמור מאוד שלא עצרנו את זה קודם, ובאמת כל אחד צריך לעשות פה חשבון נפש. איך זה קרה שיהודים גורמים למוות של יהודי? הפגנה פוזרה לבסוף סמוך לחצות, כאשר הובא למקום המכת"ז המשטרתי וכוח פרשים. במקום נעצרו 28 מעורבים בחשד להפרות סדר, ולטענת המשטרה שני שוטרים נפגעו באירועים. אחד מהם, מאבן שהושלכה לעברו.
לצד המחאות, היום זומנו לחקירה במחש, השוטרים המעורבים באירוע הטרגי שבו נהרג אהוביה, אך נדמה שהצעד הזה לא יספיק, והרוחות לא יירגעו במהרה. אירוע קשה, אין ספק. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נחזור. הסיפור המרכזי, חזרנו, ואלמלא ממשלת ישראל או הימין היה מתנהג כמו ימין, אז לא היינו עם האייטם הזה כאן. לא היינו. לא היינו. אבל שם יש דגים וקשקשנים וכאלה שלא עושים שום דבר, וזה לוקח אותי לעמותה שנקראת זוכרות, עם תלונה שהגשתם, עורך דין צור פלק, עד כאן. תן לנו קצת... ערב טוב, בועז. ערב טוב. עמותת זוכרות משתפת פעולה לפני שבועיים בכנס... שמאל קיצוני, אנרכיזם. שמאל רדיקלי, קורא לשיבה מלאה של הפלסטינים לישראל, הם מסתכלים על הכיבוש מבחינתם של 48 כמו הכיבוש של 67. דרך אגב, אני רק חייב להגיד לך בסוגריים, קודם כל צריך למצוא מה זה פלסטין כדי שיהיה להם לאיפה לחזור. אז הם מבחינתם מראים, הם עושים פעולות שהם פונים לתורמים יהודים בעולם ומנסים לשכנע אותם למשוך את התרומות ולהפסיק את התרומות לישראל, עושים אירועים בישראל שבהם הם מתנצלים לפני הפלסטינים שניסו להרוג אותנו ב-48 וגורשו. אבל פה אנחנו מדברים על כנס שהיה לפני שבועיים, ביחד עם ארגון שנקרא PRC, שזה Palestine Return Center, ארגון שבשנת 2010 הוכרז בישראל כארגון טרור. זה שלוחה של חמאס בלונדון, שאני אכיר לכם מתוך דוח של משרד הפנים הגרמני בשנת 2013, נאמר ככה, חמאס אינו פועל בגלוי באירופה, במקום זאת הוא משתמש כבמה בפעילותו במרכז השיבה הפלסטיני PRC. זה משרד הפנים הגרמני. אומר שמדובר בשלוחה של חמאס. הם לפני שבועיים עושים כנס של שבוע השיבה, ואנחנו רואים, הם מזהים שמשתפים איתם פעולה. עמותת זוכרות שולחת נציגה בחירה שלהם לשם, ושמעבירה איזשהו פאנל שם, וגם מיקו פלד, עוד... פעיל רדיקלי ומוכר שכבר ביקר באיראן ונפגש עם משמרות המהפכה, מרצים שם בעצם בתוך כנס של ארגון טרור. כן, זה מביא אותי באמת, תראה, ב-2016 עבר בכנסת חוק מאוד חשוב, חוק המאבק בטרור, במי שניהל את זה היה ניסן סלומיאנסקי, היו ועדת חוקה, ובאמת המטרה, אחת המטרות הראשיות של החוק הזה, היה בדיוק מתוך התובנה שהבעיה שלנו היא לא רק מפגעים ופיגוע טרור, שכל אחד לא צריך חוק מיוחד בשביל זה, וזה קיים בדיני העונשין ובחוקים האחרים, אלא כל השיתוף פעולה, סיוע, מתן שירות לארגון שהוגדר כארגון טרור, וכל המעטפת הזאת, בדיוק זה המקרה, כשרואים עמותה שבעצם משתפת פעולה עם תוכנית לפרק את מדינת ישראל מבפנים, וזה בדיוק רצון השיבה. אגב, אין זכות כזאת, לא קיימת זכות שיבה במשפט הבינלאומי, זה תוכנית ערבית כדי לפרק את מדינת ישראל מבפנים, לכן כל המפות שלהם, זה מירדן עד לים, רואים מדינה ערבית, ואני אומר, זה בדיוק המקרה, יפה פעלה העמותה, זה בדיוק המקרה שבו צריך לחתור לפירוק עמותה, שבעצם לא עומדת בתנאי הסף, כי פועלת נגד מדינת ישראל. זה בעצם בדיוק מה שעשינו, פנינו לרשם העמותות בבקשה לפי חוק העמותות, לפי סעיף 49, רשם העמותות צריך לפנות בבקשה לבית המשפט המחוזי כדי לפרק את העמותה. אנחנו מסבירים שם שבדיוק, כפי שאמרת, על חוק המאבק בטרור, סעיפים 23-24 של מתן שירות וגילוי הזדהות עם ארגון טרור, זה בדיוק הסעיפים פה שארגון זוכרות עבר עליהם, ואנחנו מצפים, מעבר לתלונה למשטרה שהגשנו, אנחנו מצפים שהעניין הזה גם יחקר מבחינה הזאת, אנחנו רואים שהארגונים האלה פועלים למיטוט מדינת ישראל, ואנחנו קוראים לרשם העמותות, להפסיק לתת לארגונים ישראלים עם אישור ניהול תקין עם הכל, לפעול פה. לא יכול להיות שעמותה שפועלת בגלוי ובפומבי יחד עם ארגון טרור, תמשיך להיות עמותה רשומה בישראל. חד וחלק, ואני אוסיף ואומר, במילה, זה כן. בעצם היישום, זה חלק מהיישום של אותו חוק גדול שבכנסת דיברו עליו, שהוא עבר ב-2016, צריך לראות איך מפעילים את זה על אותם ארגונים שמנסים לפרק את מדינת ישראל. תודה רבה לשניכם, עורך דין צור פל ועורך דין יוסי פוקס. תודה רבה. גם לכם תודה רבה. אני רק מזכיר לכם שבהמשך יש לנו גם יורם גאון היום. תעקבו, חגיגה פה בערוץ 20. אחרינו אותם זמרים הפטריוטים. המשך צפייה מהנה.